יש לי? מההתחלה, לא שמעת. יש לי שתי ידה עם מוחה, עוד ככה. אם עכשיו תעשו לבד. יש לי שתי ידה עם מוחה. כפיים. עשינו טוב? כן. עכשיו תעשו כדור. פורח ומתנפה. אך דשא. כדוך פורה אחות עמל עמה מצעת מצעת זה ואת כדור מקצחת זרת עולה למעלה ודורד למטה כדוך פורח ומתנפח זה סוף כמה פעמים נשמע את זה? מה, שיר חדש? אתם אחר כך, קודם אני. יש לי שתי, אתם תעשו אחר כך. אבל שמענו את זה. יש לי שתי ידיים אחר כך. יש לנו נקיפה מהירה. יש לי, עכשיו אנחנו ביחד. יש לי שתי ידיים מוחה, עוד כפיים. ולמעלה מיאו! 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 הוא מפריע לך החתול בשיעור, בריכוז. אמא זוסי. זהו, הפסקתם הסיפורים? לא. את ברוגז? משלבת ידיים? ומתגלגלות לאט.